בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. למחוז אלבה ישנם ארבעה מסלולי טיול מוסמכים. אלה מכוונים לקדם יעדי תרבות והיסטוריה. מסלול דרך האיקונה, מסלול טרנס תרבותי הרי אפוסני, מסלול האחדות הלאומית ומסלול ויה אוריה, שנוצרו על ידי מועצת מחוז אלבה, קיבלו את ההסמכה של מסלולי טיול תרבות מפותחים אזורית, ובכך מקודמים על ידי משרד התיירות הרומני ברמה הלאומית. על פי דרישות מערכת ההכרה, יש לתכן מסלולים אלו באופן כזה שלאורכם יהיו ממוקמים יחידות אירוח והסעדה העומדים בתקנים המחמירים ביותר. יחד עם זאת עליהם להציע לתיירים אפשרויות פנאי. דניאל לונגו, דובר מרכז התרבות אוגוסטין בנה, מחוז אלבה, מספר לנו על כל אחד מהמסלולים הללו ומזמין אותנו להכיר את האטרקציות של מחוז אלבה. drumul iconei cred că este cea mai cunoscută pentru turiștii români, dar și străini, pentru că cuprinde Alba Iulia, cealaltă capitală. מסלול דרך האיקונה הוא המפורסם ביותר עבור התיירים הרומניים, אך גם הזרים, מכיוון שהוא כולל את אלבה יוליה, המכונה גם עיר הבירה האחרת, המקום שבו למעשה נכתבה ראשיתה של רומניה המודרנית. מסלול זה כולל ביקור בכמה מהמבנים הדתיים החשובים והידועים ביותר במחוז אלבה, אך גם ברומניה. ביניהם קתדרלת ההכתרה, באלבה יוליה, מנזר רמץ, כמו גם כמה פחות מתוקשרים, אך מרהיבים באותה עמידה. עבור קתדרלת ההכתרה, או האיחוד מחדש, כפי שידועה גם, השנה הזו מיוחדת מכיוון שהיא מציינת 100 שנים להכתרת המלכים הראשונים של רומניה הגדולה. הקתדרלה נבנתה במיוחד עבור האירוע שהתקיים בשנת 1922. מכאן, דרך האיקונה חוצה את אזור מרכז מחוז אלבה ומציגה את תפקיד האמונה בחיי הרומנים מטרנסילבניה, האופן שבו האמונה תרמה לשימור הקהילות הרומניות וכן שימור ביטויין האומנותי. לכן במסלול זה תוכלו לבקר במוסאיקון, מוזיאון האיקונות והספר. הרי הקרפטים המערביים, האפוסני, הממוקמים בטרנסילבניה, במערב רומניה, מתבלטים לא בהכרח בזכות גובהם, כשהפסגה הגבוהה ביותר אינה עולה על 1849 מטרים מעל פני הים, אלא בזכות אפשרויות הפנאי הרבות, אטרקציות טבע יוצאות מן הכלל, וגם בזכות הקהילה הגבוהה היחידה ברומניה, המתגוררת בגובה של למעלה מ-1300 מטרים, בבתי עץ שנבנו לפני 200 שנה. על מנת לקדם את המורשת התרבותית, אך גם את האטרקציות של האזור, עומד לרשותנו המסלול הטרנס-תרבותי הרי אפוסני. דניאל לונגו, דובר מרכז התרבות אוגוסטין בנה, מחוז אלבה. Pentru mulți zona munților Apuseni poate însemna un peisaj spectaculos. Este localizată în partea de nord-vest a județului Alba. עבור רבים, אזור הרי אפוסן יכול להוות נוף מרהיב. הוא ממוקם בחלקו הצפון מערבי של מחוז אלבה, על מסלולם של שני כבישים מחוזיים. אזור הרי אפוסני, ארץ המוצים, ידוע גם בתור שוויץ של רומניה. התייחס לאחד האזורים, רימטה, שמשמר את המסורות של ההונגרים באזור. האדריכלות הספציפית של הבניינים נשמרת בקפדנות. כאן תוכלו לראות את הבתים הלבנים, הייחודיים לקבוצה האתנית הזאת, ואחרון, אך לא פחות חשוב, תוכלו לטעום מהמנות המסורתיות. ביניהן גולש הקדירה, שמבוקש מאוד בקרב תיירים המגיעים לאזור רימטה. בהרי אפוסן ישנן מסורות רומניות רבות. אתם חייבים לגלות את הטולניק וללמוד כי הוא נחשב לטלפון הנייד של המוצים. חובבי ההיסטוריה יוכלו לעבור במסלול האחדות הלאומית ובמסלול ויה אוריה, ממשיך לספר דניאל לונגו. Ruta Unității Naționale 1848-1918-1922 străbate circa 150 de kilometri din județul Alba. Județul Alba este recunoscut pentru multe din elementele simbolice. מסלול האחדות הלאומית 1848-1918-1922 חוצה כ-150 קילומטרים במחוז אלבה, המוכר בזכות רבים מהמרכיבים הסמליים בהיסטוריה של רומניה. מסלול זה כולל יעדים היסטוריים ואגדיים הקשורים לאירועים ההיסטוריים המשמעותיים עבור רומניה ומחוז אלבה כאחד. הרגעים ההיסטוריים של 1848
1918 ו-1922 ימצאו במסלול זה דרך יישובים ואתרים סמליים. מלבד זאת, ישנו מסלול ויה אוריה. אולי בין מאזינינו ישנם ששמעו על ראש ימונטנה ועל אגדות הזהב ששם. מסלול זה מדגיש במיוחד את מסורת קריאת הזהב. הזהב נכרע באזור זה של הרי הפוסני מאז תקופת האימפריה הרומית. מרכז התרבות אוגוסטין בנה ומועצת מחוז אלבה הציגו מסלולים אלה בפירוט, הן באתרי האינטרנט שלהם culturaalba.ro ו-cjalba.ro או באתרים המוקדשים כגון transalpina.apuseni.ro. כאן תמצאו את כל המידע שתצטרכו לפני שתצאו לדרך. ועוד באתר מרכז התרבות אוגוסטין בנה, מחוז אלבה, תמצאו סדר יום עמוס באירועים. האחרון שבהם היה יריד המוקדש לקידום היעדים הכפריים היפים ביותר. דניאל לונגו, דובר. Târgul de turism de la Albac, unul dintre cele mai longevive evenimente de acest gen, este un eveniment care promovează turismul rural și încearcă să atragă oamenii spre a-și descoperi frumusețile țării. Ieri de tăiarut cel Albac, ahad aeroim havatikim misugo, hu eroa hamekadim tăiarut kafrit, vemnaselim șoh anashim legalot et haiofi shel Romania. Bayeshuv Blaj, yesh lanu et osher hastav, od eroa chashuv. ועוד בסתיו הקרוב, אם תגיעו לאזור אלבה יוליה, כדאי לכם לעצור ליומיים בפסטיבל הפולק מחר. אנו מצפים לבואכם למחוז אלבה, כדי לנסוע במסלולי טיולי התרבות שעליהם דיברנו, לגלות מקומות חדשים ויפים, וכמובן, גם לפגוש אנשים שיהפכו את שירותכם איתנו לנעימה מאוד. נחכה לכם בשמחה גם לאירועי התרבות שלנו, כי יהיה לכם מה לראות, תגלו פולקלור ומסורות אותנטיות וגסטרונומיה מקומית. אז הנה הוזמנתם. בתקווה ששכנענו אתכם, נחכה לכם גם בשבוע הבא, כאשר נפנה את פנינו לדלתת הדנובה, גן עדן טבעי אמיתי.